שלום חברים וחברות, מה שלומכם, מה שלומכן? היום אנחנו בטיפ מספר 14. בשבועות האחרונים יוצא לי לפגוש הרבה תלמידים שחלקם התחילו ללמוד גיטרה ממש עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה, שזו תקופה מעולה להתחיל ללמוד גיטרה. והרבה מהם פשוט לקחו גיטרה, איזה חבר הראה להם כמה אקורדים, וחלקם מצליחים יותר וחלקם פחות. אז אני רוצה לעזור לכם רגע עם העניין הזה. יש איזה תרגיל שמאוד יעזור לכם גם לפתח קורדינציה בין יד ימין ויד שמאל, וגם קצת לעשות כושר לאצבעות, שיהיה לכם יותר קל לעשות אקורדים. אז התרגיל הזה הולך ככה, זה תרגיל מאוד מאוד בסיסי, שכל מי שלמד גיטרה בחיים כנראה עשה את התרגיל הזה, אבל עדיין הוא תרגיל מאוד מאוד חשוב. אז התרגיל הזה הולך ככה, אני מתחיל לנגן ממיתר 6, בסריג או בבית הראשון והשני. אחר כך אני יורד עם אותם אצבעות למיתר 5 וכן הלאה וכן הלאה, מיתר 4, מיתר 3, 2 ו-1. אחרי שהגעתי למיתר 1 אני חוזר. איך אני חוזר? אני חוזר עם בתים 2, 1, 2, 1. זה השלב הראשון של התרגיל. הדבר הבא שאני עושה זה אותו דבר אבל עם אצבעות 1 ו-3 בבתים 1 ו-3. חשוב לי להגיד שאנחנו צריכים לנגן כמה שיותר קרוב לברזל. במקום הזה אנחנו מפיקים הכי פחות מאמץ מהלחיצה ואפשר לנגן בצורה יותר קלה. אחרי שעשיתי את זה, אני מנסה לעשות את אותו דבר, אבל הפעם עם הזרת, בבית הרביעי. 1 ו-4. אוקיי, עכשיו סיימנו בעצם את כל האצבעות, את כל צירופי האצבעות, ונעשה את הכל ביחד. 1, 2, 3, 4. זה הולך ככה. ושוב, הגעתי לסוף, אני חוזר הפוך. 4, 3, 2, 1. עוד דרך לעשות את התרגיל הזה היא בעזרת sticky fingers או אצבעות דביקות. זאת אומרת שאני משאיר את האצבע עד שאני צריך לנגן, אני חייב לעזוב אותה כדי לנגן את התו הבא. זאת אומרת, אני משאיר את האצבע הראשונה, את השנייה, את השלישית ואת הרביעית, ורק עכשיו שאני עובר למיתר החמישי אני מעביר את האצבע הראשונה, את השנייה, שלישית, רביעית. בצורה הזאת תרגישו את היד נמתחת הרבה יותר ותתחילו לפתח גמישות, כושר, קורדינציה, שזה דברים מאוד חשובים לנגינת אקורדים. אז זה הכל להיום, מקווה שהשיעור הזה עזר לכם ונתראה מחר.